שלום לכולם, אנחנו הולכים היום לדבר על תחום שנקרא הסופרמרקט הגנטי. נדבר על בחירת מין הילוד והדילמות המוסריות שעומדים מאחורי. אז באדם נקבע מין העובר כאשר תא זרע מפרה ביצית. מאחר שכל הביציות שנמצאות אצל הנקבה מכילות כרומוזום X, הרי שמין העובר תלוי בכרומוזום המין שבתא הזרע אצל הגבר. הפריית ביצית על ידי תא זרע שנושא כרומוזום X, אם הזכר מעביר לביצית כרומוזום X, בהכרח תיוולד בת. ואילו הפריית ביצית על ידי תא זרע שנושא כרומוזום Y, תביא להולדת בן. מספר תאי הזרע שמכילים כרומוזום X, המיוצרים באשך, שווה למספר תאי הזרע המכילים כרומוזום Y. ולכן הסיכוי ללדת בן או בת שווים פחות או יותר. מתברר שפעמים רבות יחס זה אינו מספק את אלה המתכננים להיות הורים. בשנים האחרונות פותחו ונוסו שיטות שונות שמאפשרות לבחור מראש במין הילוד הרצוי. השיטה האמינה ביותר המשתמשים בה כיום למטרה זו נקראת אבחון גנטי טרום שרשרתי. שיטה זו מאפשרת לראשונה בדיקה של העובר עוד במעבדה, בטרם מוחזר לרחם אמו, כלומר עוד לפני שהעובר השתרש ברחם ונוצר הריון. ניתן לראות ביצית בסרטון הזה, ביצית שבתוכה יש תאים, היא עברה הפריה על ידי תא זרע, מבצעים בחריר קטן, באמצעות מחט, מצמידים לאותו חריר מין סוג של קשית, ושואבים תא אחד מהביצית המופרדת. מהתא הזה אנחנו יכולים אחר כך לקחת את המידע הגנטי ולערוך תצפית ובדיקה גנטית מתקדמת ולמצוא בעיות, מחלות או אפילו את מין העובר. אז כמו שאמרנו, שלב ראשון מבצעים הפריה של תא זרע את הביצית, מושכים, אחרי מספר ימים, מושכים תא אחד, התא הזה עובר בדיקה מתקדמת, בדיקה מולקולרית מתקדמת, ואז אפשר לראות האם התאים, סך כל התאים שיש בתוך הביצית יובילו לעובר בריא, או לעובר שאינו בריא, או שיש לו בעיות גנטיות, ועל ידי כך לקבוע האם להמשיך את ההיריון או לא. השלבים לאבחון גנטי טרום שרשרתי הם כאלה. השלב הראשון כרוך בהפריה חוץ גופית של ביצית וזרע על מנת לקבל במעבדה עובר. בעצם אנחנו עוברים הפריה חוץ גופית, וזה נושא שאתם תשמעו עליה הרצאה בהמשך, הרצאה נפרדת ורק על הנושא הזה. לאחר שיש לנו בעצם תא ביצית מופרה עם מספר מסוים של תאים בתוכו, אנחנו יכולים לעבור לשלב השני, שזה שהוצאת תא מהביצית המופרית. לאחר שהוצאנו תא אחד, מבצעים אבחון גנטי וממפים בעצם את הגנים של אותו תא, ומכיוון שכל התאים בעובר מבחינה גנטית הם זהים, אז ברגע שנדע אם האבחון הגנטי היה תקין, אנחנו יכולים להשליך את זה על שאר התאים שנמצאים בעובר ולהשליך את זה על הילוד. בדיקת העוברים מאפשרת לקבוע את מין העובר ב-100%. כל עוד מבוצעת הבדיקה על מנת למנוע החזרת עוברים שידוע כי הם נושאים מחלה גנטית חמורה שקשורה למין מסוים. יש מגוון מחלות, יש מחלה שנקראת המופיליה שקשורה בהעברת כרומוזום X פגום. אז אם אנחנו מבצעים את האבחון הגנטי הטרום שרשרתי, אנחנו יכולים לראות שיש איזו פגיעה או X באחד מתאי ה-X, מכרומוזומי ה-X, רואים שיש שם בעיה,
ואז אנחנו יכולים להפסיק את ההיריון עוד לפני שהוא התחיל, עוד עדיין ההיריון נמצא במעבדה, עדיין לא נמצא ברחם של האמא. לעומת זאת, כשאנחנו בוחרים את מין העובר רק כדי למלא את רצון בני הזוג, יש רבים שמתנגדים לבחירה הזו, עקב חששות מוסריים וחברתיים. כיום בארצות רבות מקובל לבצע את האבחון בעוברים לשם בחירת מין העובר לבקשת ההורים, אך בישראל משרד הבריאות עדיין אינו מתיר לבצע פעולה מסוג זה באופן שגרתי. ייתכן ובמקרים של איזון המשפחה, כלומר למשפחות עם מספר גדול של בנים או בנות בלבד, יאפשרו ביצוע בדיקה על מנת לאפשר להם להגשים בוודאות את חלומם לילד נוסף ממין מסוים. אני יכול להראות לכם מספר דוגמאות סטטיסטיות שקיימות במדינת ישראל, אז אפשר לראות למשל שמדי שנה מוגשות לוועדה לקביעת מין היילוד בסביבות כמעט 800 פניות, 125 בקשות מאושרות, רואים ש550 בערך, 550 פניות של זוגות יהודים, 240 בערך זה ערבים. אפשר לראות סטטיסטית ש554 מהפונים רצו בן ו230 רצו בת. סיבות שונות אגב, הנה נתון מעניין, 100% מהפונים הערבים ביקשו בן. תחשבו מה זה יכול לעשות אם באמת יאפשרו לכל האנשים שביקשו, יגשימו להם את הבקשה, ונקבל אוכלוסייה ערבית שרובה בנים. זה יכול בעצם לגרום לאיזושהי בעיה דמוגרפית ממש. הסיבות העיקריות שאנחנו יכולים לראות לבקשות האלה זה סיבות רגשיות, שיש להם כבר ילד אחד ממין מסוים, הם רוצים ממין אחר, את האח שלו, את האחות, שיהיה ממין אחר, 20% מסיבות רפואיות, 11% מלחץ חברתי, 8% סיבות דתיות, ועוד ועוד. אז יש לנו סטטיסטיקה לגבי הבקשות האלה. יישום האבחון הגנטי בעוברים הוא היכולת לבחור עוברים שמתאימים מבחינת תכונותיהם הגנטית לשמש כתורמים של מח עצם למשל, לאח שחולה במחלה חשוכת מרפא. ברור שמיון של עוברים רק על פי התאמה הגנטית לשמש כתורמי רקמות, בעצם המחשבה שהילדים האלה שבעצם מתכננים אותם לצורך טיפול באח שחולה, מעורר ביקורת חברתית ומוסרית. עם זאת, היכולת לבצע את הבדיקה בעובר עוד בטרם שהוחזר לרחם, חוסכת מההורים את הצורך להחליט אם לבצע הפסקת הריון, במידה והסתבר שהעובר אינו מתאים או לא מתאים לשמש כתורם לילד החולה, או עובר שהוא חולה בעצמו, אפשר להפסיק את ההיריון עוד לפני שיש הריון. נראה שמרבית המומחים תומכים במוסריות שבשימוש בטכנולוגיה חדשה, שמאפשרת להורים לא רק ללדת ילד נוסף, כי אם גם באותה הזדמנות להבטיח שניתן יהיה בעזרתו להציל את חיי אחיו. מאז הושלם פרויקט מיפוי הגנום. ידוע לנו על כל הרצף של כ-30,000 הגנים המצויים על פני הכרומוזום, שמכילים את הקוד הגנטי של בני אדם. ברור כי בשנים הקרובות נהיה עדים להצטברות כמות אדירה של ידע באשר לתפקידם הייחודי של הגנים השונים. באופן תיאורטי, כשנדע לזהות גנים שקובעים את רמות המשכל או את צבע העיניים, צפוי שיהיו הורים שיבקשו לעבור בדיקה של עוברים לפני ההשרשה, במטרה להחזיר לרחם רק את העוברים בעלי תכונות מסוימות, למשל עובר עם רמת משכל גבוהה, או שיער שחור, או אפילו עובר שבעתיד תהיה ילד גבוה. ישנם לא מעט חוקרים שחושבים שמיון גנטי מסוג זה עומד כנגד השונות הרבה והברוכה שמאפיינת מאז ומתמיד את המין האנושי. נראה שעלותה הגבוהה של הבדיקה ממילא תמנע בשנים הקרובות את מימוש החזון של תינוקות בהזמנה, אך סביר כי בעתיד יהיה לבחירת עובר בעל גנים מצויים תפקיד הולך וגדל, לפחות לבעלי יכולת ובארצות שלא ימנעו זאת בחקיקה. תודה רבה, ונשתמע.